שלום, ברוכים הבאים לסלון מיילוק. הסלון שלנו מעוצב ברמה מאוד גבוהה ומתוכנן היטב כדי לתת מענה לכל אחת ואחת. אצלנו במיילוק יש אווירה מאוד נעימה ומשפחתית, ואנחנו מתייחסים לכל לקוח כבן בית. אנחנו מקפידים להישאר מעודכנים בכל הטכנולוגיות וטרנדים הכי חמים שקיימים היום בשוק, אם זה מכשור הכי מתקדם או תכשירים הכי פעילים. אנחנו מזמינים אותך לפינוק אמיתי אצלנו בסלון מיילוק, כי את הכי יפה ומיוחדת.